טוב, שלום לכולם, כאן עמית אופיר, ואני רוצה להתחיל את הסרטון השני בסדרה שמציגה את כל הנתונים על הספרים שלי ועל המחירות ועל כל מיני סטטיסטיקות ופילוחים וכל מיני דברים שרלוונטיים ומעניינים. אנחנו נמצאים כרגע בכל מיני צילומי מסך שצילמתי במהלך החודשים האחרונים, וכאן אנחנו כבר רואים את הצילום הראשון, How to Draw, תוצאת How to Draw באמזון.com. בפילטר של כל האפשרויות, זה אומר שיש כאן מאות מיליוני מוצרים שמוצגים באמזון, וכרגע הלכתי על קטגוריה יחסית גדולה בתחום ה-How to Draw, איך לצייר, מכל מיני סוגים. אתם רואים פה טכניקות אומנות של עפרונות ופחמים וכל מיני דברים מהסוג הזה, וגם ספרים מהסוג שלי של איך לצייר קומיקס ואיך לצייר כל מיני דמויות מצוירות. אז אני נמצא כרגע בעמוד ראשון שמציג את תוצאה 1 עד 18 מתוך 54,000 תוצאות, 279, ובעצם יש לנו כאן ספר ראשון שהוא best seller, זה paperback. paperback זה בעצם ספר שהוא hard copy, הוא פיזי, הוא ספר גם שאני מכיר באופן אישי, ספר קלאסי, שנים בענף הספרים. והנה הספר שלי פה בנקודה הזאת. רק חשוב לציין שאמזון כל שעה משנה את הדירוגים בהתאם המחירות שנעשו, ככה שכל שעה אפשר למצוא את הספר במקום אחר. כרגע בזמן שצילמתי הוא היה במקום הראשון, number one best seller, how to draw trees, flowers and more plants, step by step, איך לצייר את עולם הצומח. נעבור לצילום השני. אנחנו כאן יכולים לראות את הספרון איך לצייר את עולם האופנה, כרגע נמצא במקום הראשון, best seller in children's fashion books. הוא גם מופיע פה בטופ רייטד. טופ רייטד זה בעצם פונקציה של אמזון שמקדמת ספרים שנראה לה שנמכרים טוב, ואז בעצם אפשר לראות אותם גם אם הם ממוקמים במקומות, זאת אומרת גם אם הגולשים גולשים במקומות פחות, זאת אומרת יותר במעמקי האמזון, אז הם יראו את זה בגלל שהתוצאה הזאת היא מופיעה בכל העמודים שקשורים לקטגוריה הזאת. אוקיי, נעבור הלאה. פה אנחנו יכולים לראות את הספר להציל נסיכה, שהוא בכלל בגרסה העברית שלו, והוא מופיע פה במקום מתוך 2,000 תוצאות בפרינסס בוק, שזה החיפוש שחיפשתי. אז מופיעה פה הנסיכה דיאנה, פה מופיע ספר נוסף שלי, How to Draw Princesses, וספרים נוספים. פה אנחנו יכולים לראות את הסדרה של החיפוש, סדרה בעצם של מספר ספרים שמלמדת כל מיני שפות. החיפוש שערכתי פה זה Learn English for Kids, איך אפשר ללמד ילדים אנגלית, וזה נמצא בקינדל סטור, זאת אומרת הספרים רק הדיגיטליים של אמזון, לא הספרים הפיזיים. וזה בינתיים השלב הזה לסרטון. בסרטונים הבאים אני אראה ספרים נוספים ואני כמובן אדבר גם עליהם. אז להתראות בינתיים, שיהיה לכם יום נעים, אני אשמח ללוות אתכם, לקדם את הקריירה שלכם כסופרים, לייעץ לכם איך לשווק את הספרים, איך למכור אותם, וכמובן לאמן אתכם בדרך לחיים מלאים בהכנסות פסיביות, כדי שתוכלו לטייל בכל העולם, לנוח כשתרצו, וכמובן ליהנות מהחיים. שיהיה לכם יום טוב, להתראות, ביי ביי.